מזמינים את יעקב חורין, חבר מהצבא ומהמילואים, לספר על זאת. ערב טוב. כפי שאמרו, שמי יעקב חורין ואני מקיבוץ איילת השחר, ושנים רבות הייתי עם זולי במפקד חטיבה, חטיבה טנקים שפעם קראו לה 434 ועכשיו 679. ואני רוצה להתחיל דווקא במלחמת יום כיפור, שזה היה אירוע מאוד מאוד משמעותי בחיים של זולי. וקצת לדבר על מה אנחנו, הדור הזה שעבר את המלחמה, איזה תהליכים הוא עבר. ואני אעשה את זה מהר. התמזל מזלנו, כשגמרנו את המלחמה, חצי שנה היינו מגויסים, ובעצם את תהליך השיקום שלנו עשינו עם אנשים שעברו אותם טראומות, אותם אירועים, ובעצם זה שהיינו בחברה שאחד מבין את השני, עזר לנו מאוד בתהליך השיקום. אחרי חצי שנה, כשהשתחררנו, אני חושב שכל אחד מאיתנו קיבל החלטה. יש לנו שליחות שאירוע כמו מלחמת יום כיפור לא יתרחש על מדינת ישראל שוב. זה לא דיברנו אחד עם השני, אבל כל אחד במרחב השפעתו, אם במשפחתו, בקהילה שלו, במקום שהוא עובד, מי שעושה שליחות ציבורית, מלחמת יום כיפור נמצאת לו פה. וזולי, מה שבער בעצמותיו זה לספר את הסיפור. ולא היה מקום שהזמינו אותו והוא לא בא לבתי ספר. לאירוע הזה שבעקבות לחומים, שבתי ספר בכיתה י"ב עושים ברמת הגולן. בכל מקום. באחד השיחות האחרונות שלנו, הוא אומר לי, הייתי צריך לתת הרצאה בקורס מדדים בג'וליס, ולא עמד לי הכוח לנסוע. ואני יכול להגיד שזה הדליק לי מנורה אדומה. המנורה כבר דלקה לפני זה, בשיחות שלנו. השלב השני היה, השלב השלישי, להתחיל להסתכל למלחמה הזאת בעיניים, לספר את הסיפור, לחקור אותה. לקח 20 שנה, עד שבאמת אנחנו, הדור, התחלנו לדבר, התחלנו לחקור את המלחמה. החוקרים אומרים שאחרי 30 שנה בעצם התחיל המהפך, שהדור התמודד עם המלחמה, עם לעשות תחקירים, לדעת מה היה. אני יכול להגיד שיש אנשים עד היום שלא מספרים את הסיפור. אני אגיד שבעצרת משפחות שכולות שעשינו לפני מספר שבועות, עלה רופא שהיה איש צוות ונפצע, ו44 שנה הוא לא עלה לרמת הגולן. ופעם ראשונה בעצרת הזאת הוא נפתח וסיפר את הסיפור. ואני מבטיח לכם שיש כאלה היום שעדיין לא מספרים את הסיפור. ואני חושב שהדור שלנו, שהוא היום פלוס מינוס 70, עובר עכשיו איזשהו תהליך שאומר, לא יזכרו אותנו. בעיקר את השריון, ואני שומע את זה מהרבה קצינים גבוהים, עוד מעט אולי לא יהיה טנקים, אולי הצבא לא יצטרך טנקים, ומי ידע מה עשינו. וזה היום החשש של הדור שלה. עכשיו אני רוצה לדבר עליי ועל זולי. אני ב-78 התמניתי מג"ד, מפקד גדוד בחטיבה, והתחלתי לעבוד מול מפקדת החטיבה, וזולי היה קצין אג"ם. אז התחילה ההיכרות שלנו. ב-83, אחרי לבנון הראשונה, עברתי למפח"ט, ושנינו בעצם ישבנו על אותו משבצת, ראש המטה. זה תפקיד שאז התחיל
להיבנות, ועשינו חלוקת עבודה. אני עסקתי בטנקים, זולי עוסק בחיר, סיור, מסוקים, כל הדברים המיוחדים. באותה תקופה אני חושב שזולי ואני היינו בג'יפ יותר ימים ושעות מאשר במשפחה שלנו. עשו המון מילואים, ובאמת, איך היינו אומרים, באנו למילואים, קיבלנו ג'יפ, קיבלנו דלק חינם, קיבלנו אוכל, מפה טובה, והכי חשוב, חבר'ה טובים. ובאמת, היה מעניין וטוב. החוויה הכי גדולה שלי עם זו זה לנסוע איתו בג'יפ. הוא הרי היה מפי סיור. יכולת הראייה שלו של השטח, עיני נץ, הוא ראה דברים שאני בכלל לא ראיתי. השליטה שלו בג'יפ פשוט הייתה חוויה. ולשנינו יש עוד עולם משותף, שנינו אנשים שבאים מהעולם הטכני. אני גם איש עיבוד שבבי, ובעצם היה לנו העולם הזה שמספר האנשים שעוסקים בו היום הולך ופוחת, היה לנו פריחה, הייתי מרים עליו טלפון ביום שישי, כמעט כל יום שישי, הייתי אומר לו, הסכין במחרטה שורק. אם אני יכול להגיד זולי, קודם כל היה אדם זורם. מעולם לא התעצבן, לא צעק. כל דבר אמר, זה לא בעיה, ממשיכים. זה לא אומר שהוא לא היה ביקורתי, אבל הוא היה איש זורם. והיה תענוג לעבוד איתו. אני, כדי לסיים, מספר סיפור אחד על זולי, מההיסטוריה שלו, שממש ממחיש את האופי שלו. ב-88 נכנסו מספר מחבלים ממצרים ליד מצפה רימון, השתלטו על רכב צבאי שהיו בו 4 קצינים שנסעו בבגדים אזרחיים בלי נשק, הקצינים ברחו, הם השתלטו על הרכב הזה, ובאזור באר שבע הם השתלטו על אוטובוס שהסיע אמהות מבאר שבע לקור בדימונה. פשוט האמהות האלה, אחרי שהם שמים את הילדים במערכת החינוך, היה להם אוטובוס. באותו עת זולי היה בתרגיל, תרגיל אגג, אגד ארטילרי, אז הוא בסך הכל נוסעים ג'יפ ועוד דגמש, ומודיעים בקשר, תשימו לב, יש אוטו שמחבלים, אוטובוס שמחבלים השתלטו עליו. זולי בחושים המיוחדים שלו, אומר, אני אעלה על הכביש לכיוון הקור, מקסימום אני אתקל, אני אעצור אותם. וכך היה, הוא עולה על הכביש, אחרי כמה קילומטר הוא רואה אוטובוס עומד, מתקרב אליו, מהחלון האחורי נפתחת עליהם אש, הוא לוקח את הג'יפ לאחור, ומחפש גבעה ששולטת על האוטובוס, עולה עם הג'יפ לגבעה, לעמדת תצפית, מוריד את האנטנות הכל, בסוף זוחל, הוא היה צריך את הקשר של הג'יפ, מסתכל עם משקפת ומתחיל לדווח בקשר מה הוא רואה. הוא הראשון שיצר קשר עם האוטובוס הזה. אחר כך נכנס אלוף פיקוד דרום, מציק מורדכי, הוא דיווח לו בדיוק. ואחר כך הוא סיפר לי איך השתלטו וכל הדברים. אבל זה תמצית זולי, חוש מיוחד, באמת הבנת שטח בלתי רגילה, ובאמת הדבר הכי חשוב זה חבר אמיתי. תודה.